אני ממש לא, לא, נכנסתי בבניין! הלוקוס אמה, the biggest wall ride in GTAV, מתחילים! אני לא יכול DNF. אני לא טוב בכל זאת. חבר'ה, זה מרוץ ממש מגניב. What the fuck, תראה. מה זה? מה? ג'י. תראה מה זה, אלוהים אדירים. לא! Oh my god, נכנסתי בעמוד חשמל. איך עושים את זה? פשוט תיסעו, זה וול רייד, זה מה שזה. הנה, תראו, הנה, אתם עולים ככה ל... לא, אומייגאד, מה דה פאק? אחי, אני לחטתי על הפרונט של המכונית ופשוט התפוצצתי. אני הולך לעלות עכשיו. לא! מה זה? זה ארוך אחוז של המוטה. אחי, זה הוול רייד הכי ארוך במשחק, אני יודע. ליאור, אל תעבור, אל תעבור. ליאור! אחי, אתי 20... אני רואה את הצ'קפוינט! אומייגאד, איזה ארוך הדבר הזה, זה פשוט מטורף. כאילו... אני נוסע פה כבר שעה וחצי. אחי, המקום הזה כל כך ענק שיש צלע לאיפה שאני נמצא בוול רייד. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני עומד לעבור, אני עומד לעבור, אני עומד לעבור. ועברתי! שרודי! נפלתי בסיור. פחד, אתה קרוב אליי, פאק. אני לא עושה את זה. עליתי בסוף, עליתי מאחורי ליאור, אני לא יכול, אני לא עובר את זה. וואו, אחי, איזה פליפ עשיתי כאן! אני לא מאמין שה-DNF הקבוע פשוט הולך לנצח את המרוץ הזה. פרדי, מה עם עצבים? אומייגאד, תראה את הוול רייד הזה מבחוץ, אחי, זה מטורף. וואט דה פאק! משהו שרדר, אחי. אה, יש לנו נסיעה ארוכה פה עכשיו. כן, אחי, זה כל הקטע, זה טו לפט. מה, אתה מסתלבט? זה היה לי פוקס, ליאור, היה לי פוקס. זה בסדר, נשמה מי, all is under controls. פרדר, מה עם הצופים? ליאור, עברת? וואו, איזה ארוך זה, אלוהים, אחי, זה כל כך ארוך שזה מייאש. תראה איך המכונית נדבקת לוול רייד הזה, אלוהים ישמור. אוקיי, אני הולך לעבור, אני הולך לעבור. לא, לא, נפלתי בסוף, אני לא מאמין. פרדר! מה זה הצחוק הזה? מה זה? אחד, לסטמינוס, עבר! שתוק, שתוק, יא בקסר, שתוק. כן. עברת פעמיים? כן. אתה בסיבוב השני עכשיו, כאילו. אני מאחוריך. פסטיקי בומב שלו. חלאס, חלאס, נו, דמקים. אחי, הוא נוסע דרך הפיכים כדי לא להיפגע מליאור החתיך. היי חבר'ה! מה נפלתי עכשיו? אני לא יכול לתת לאבי לנצח. אני פשוט לא יכול לתת לו לנצח. לא, לא! פינצ'רת לי את הגלגל, היא חתיכת בן זונה! אני יודע... אני לא מאמין! אני לא מאמין עליך! אני לא מאמין עליך! אתה השארת אותי ליד מוכר הירקות! תקשיב לי טוב, חתיכת מוכר ירקות! אתה הרגת אותי, החתיכת בן זונה, אני פוצץ לך את החנות! יא מנאייק! בן זונה! תראה את הקקטוסים, אני מרגיש כמו ב... במקסיקו! אתם חתיכת אפסים, פיניש ליין! בוא ניתן לו DNF, בוא ניתן לו DNF כמו בכל מרוץ! לא, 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 די, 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 לא, לא! טוב, קדימה, קדימה. מי שם סלע? מי שם פה סלע? יש. 30 שניות, 30 שניות, 30 שניות! מסכן, אל תיבא DNF פה לזמן. יא חתיכת חגב, זה מה שאתה חגב! והעיקר שאתם צוחקים עליי. מרוצים על בניינים! איזה קטלן. יאללה. חבר'ה, בהצלחה ליאור, בהצלחה לנאצ'ו שיהיה DNF. למה אתה מכניק כאן אני? יודע מה? נאצ'ו, בהצלחה של הפעם הראשונה, תצליח לא להיות DNF. למרות שהמקום אחר... אני אומר שהוא יהיה DNF עדיין, שום דבר לא יעזור. אומייגאד, אתה דפקת אותי, תודה רבה לך. איה! כולם נכנסו רגע בקיר. תבי, אני מת להכניס אותך בעת, שתתחיל לצרוח פה. אבל למה? למה אתה דופק אותי בעת? נתקעתי בעמוד! אומייגאד. הנה, הנה. פרדר, מה אתה עושה? אני האורוגוסאקי. יש! זבל, זבל, יש זה. אני פשוט הרגתי אותך ונכנסתי בעץ, כל הכבוד לי. רק אחר כך, אני תופס אותך את הראש. פרדי, מה עם הצבי? מה ליאור, מה? איך התפוצצת, וואט דה פאק? הנה, הנה וול רייד. אתה רוצה להגיד שיש עוד מיין עכשיו? לא, אומייגאד, איזה קשה זה. מה אתה עושה? למה הבאת אותי לפה, ליאור? רק לעלות על הוול רייד, אחי, קח לי חצי שעה. אתה מתקרב אליכם? אוקיי, אוקיי. וואו, זה וול רייד על פאקינג בניין. זה ממש קשה, אבל זה הולך להיות ממש מגניב. אדמין, אדמין, אין. עזוב. הכל טוב, נתיב? אלוהים אדירים. חם, הפנודר נדר. אחי, ליאור, מה? מה זה וול רייד עשי? אני ממש קרוב לעבור אותו. אני ממש... לא, לא, נכנסתי בבניין! מה אתה יודע? זה תשוגעת הבן אדם. איזה גבר, אני מילה. אני הולך להצליח את זה, אני הולך להצליח את זה. אני הולך... לא, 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 לא! שלג, את אשמה! אני תוך כדי הוול רייד הולך לחסל אותך. לא, לא! לא, לא! ג'י, ג'י! את שעליתי, את שעליתי, ילד זבל! חס וחלילה. לא, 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 ליאור, אתה לא מצליח. לא, לא, לא!
זה אתה עשית לי את המזל הרע, היה טנצר. טנצר, מרשניה. נתי, מה אתה עושה? ליאור, אתה יכול להגיד לי איפה אדמין בבקשה? אדמין, אני אקרא לו בהמשך. יש, הצלחתי לעבור! אני לא מאמין, שמעתי! יש עוד סיבוב. יאללה, קדימה, רדי! זה לא אפשרי בכלל, לא מבין מי המציא את זה. וואו, נתי, ואתה ממש גרוע. אני יכול להתערב איתך שמי שהמציא את זה לא הצליח לעשות את זה. הצלחתי את זה על פעם ראשונה. אני לא מאמין עליכם. איך עכשיו אתה לא מצליח? הצלחתי! אחי, אני הרשיתי לעצמי פה פצצות, אני עומד לפוצץ את עצמי. יאללה, שרדי! אומייגאד, אני עולה פה על מוקשים של עצמי. שלל את זבל, אז אי אפשר. שופינג טיים! שופינג טיים! בסדר. תעבור, תעבור, אני לא מפצץ. בן זונה, הרסת לי ונגמרו לי המוקשים. יא חתיכת חרא, אני עכשיו רודף אחריך. לא, ליאור! לא, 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 לא! מהיר ועצבני שלוש! אני כבר סיימתי את המרוץ. ליאור! אני עכשיו עומד, אני עכשיו עומד פה, כמו בלוק. אני פחדתי, יודע מה, אני נכנס בך. אומייגאד! אתה פשוט דרסת אותי, זה היה כזה... רקט מייט! בואי נלך להתעלל בכם, ילדים. יאללה, בוא נעשה טרור בעיר, טרור! דונטלו, מיכלנג'לו, ככה, כל חיות הטבע. טרטלס. מודפק לו. הנה, נפלתי עוד פעם. אומייגאד, אני לא מאמין שרקתי את עצמי הרגע. בא לארח לכם, חבר'ה. אני בא להתעלל בכם. היי, חבר'ה. פרדי? זה בוזוקי, זה... אבל... גם ככה קשה לי! די, נו, די! יא בן זונה! דרסתי אותו, אבין! יא בן זונה! אוקיי חבר'ה, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהפרק של היום. נתראה בפרק הבא של GTA או כל דבר אחר שאני אעלה. יאללה, ביי! נונסטופ!